לכך, להבהיר מעל כל במה שמחבלים רוצחים אינם כאלו שניתן להתייחס אליהם כבעלי זכויות. ביום המרגש הזה, בו החוק לשלילת אזרחות ממחבלים נכנס לספר החוקים של מדינת ישראל, אני רואה לנגד עיניי את שולי, אישי, בן בריתי, השם ייקום דמו. האיש אהב את האדמה ואת הארץ הזאת בכל מאודו, את העם ואת התורה. האיש שנלקח מאיתנו בפעולה רצחנית של מחבלים נתעבים. ושמחה שאנחנו זוכים לעשות קצת מן הצדק עם המשפחות השכולות, עם הנרצחים ועם עם ישראל כולו. אנחנו עושים ונעשה ככל שביכולתנו, כדי שלפחות את הדבר הבסיסי ביותר, שלכולנו מובן מאליו, שאזרחות של מחבל תילקח, הוא לא יוכל ליהנות פה מאזרחות במדינה הזו. אני רוצה להודות לפורום בוחרים בחיים, והמשפחות השכולות, שתורמים מזמנם ומכוחם בשביל לתקן את העוול הזה, ולישב ראש הקואליציה, אופיר כץ, שהוביל את הדיונים בחוק בצורה מעוררת השראה. תודה רבה לכל השותפים למסע הזה.